רבותיי, מתבוננים קצת, הרבה אנחנו לא יכולים, כי אין לנו את העיניים האלה לראות את הגודל, לא את ההתחלה אפילו. מה זה האדם הגדול בענקים? אין לנו מושג מה זה אבות, שום מושג, אפילו שנץ. אבל לנסות לפחות לראות מה שנקרא בראייה הילדותית שלנו, ילדותית אני קורא לזה, זוכר חסדי אבות. רוצה להתבונן באברהם אבינו. הביטו אל אברהם אביכם, כך כתוב. הביטו אל אברהם אביכם, כך אומר הנביא, אל שרה תחול אלכם. זאת אומרת, אני צריך להביט על הדמות הזאת שקוראים לו אברהם אבינו, כדי ללמוד דרך. רבותיי, אנחנו בעולם הזה נמצאים בבית ספר של החיים. והבית ספר הזה הוא בית ספר ענק. יש בבית ספר הזה ילדים פגרים, דיסלקטים, אוטיסטים, חכמים, נבונים, ויש כאלה שגם לא באים לשיעור בכלל. גם יש כאלה. מבחינתם אין דבר כזה. הוא חי, מה בא? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני אמור להיות חכם. נבון. יודעים מה זה נבון? מבין דבר מתוך דבר. להתבונן ולראות. הביטו. הבטה זה יותר חזק מהסתכלות. ידוע, להסתכל זה ככה. להביט, זה הרבה יותר לעומק. הביטו אל אברהם אביכם. בואו רבותיי, רק רגע ננסה לנתח את המציאות הזאת שאחז בה, הענק הזה, כמו שקורא לו הרמב״ם הקדוש, קורא לו כיוון שנגמל איתן זה. איתן, משכיל לאיתן האזרחי, איתן האזרחי זה אברהם אביו. איתן, יציב, חזק, תקיף בדעתו, יודע מה הוא רוצה מהחיים שלו, יודע מה החיים רוצים ממנו, מה הוא רוצה מהחיים. אותו אברהם אבינו רבותיי עומד לה בעשרה ניסיונות כמו גיבור דנצח קרבה, כלשון הזוהר. גיבור מנצח קרבות. לא רואה בעיניים, לא אנשים, לא מלאכים, לא נבעל לא מנמרוד, לא נבעל מאדם כזה, מאדם אחר, מארבעה מלאכים את החמישה. רבותיי, אדם שעשוי ללא חת, פשוטו כמשמעו, לא מפחד מכלום. למה? מי שפוחד מאחד, לא פוחד מאף אחד. ומי שעושה חשבון לאחד, לא עושה חשבון לאף אחד. אבל להפך, מי שלא פוחד מאחד, פוחד מכל אחד. ומי שלא עושה חשבון לאחד, עושה חשבון לכל אחד. רבותיי, כמה כיף זה להיות אחד שלא מתייחס. מה אכפת לי מה יגידו? הרי בין כך או בין כך תמיד יש מה לדבר. מה זה משנה מה יגידו? מה זה משנה מה יגידו? אברהם אבינו הולך לעשות ברית מילה בגיל 99 שנה. גיל שכבר במושב זקנים לא מקבלים אותך. אתם יודעים מה שזה? איך אתה עושה ברית מילה? לא, הרב מחפוד לא בא. הוא הרב מחפוד והוא הנימול. הוא סנדק של עצמו. אתם קולטים על מה מדובר? מה רש"י אומר? בסוף פרשה קודמת כשאברהם אבינו עשה את הברית, אומר רש"י, ואברהם בן 99 שנה בימולו בשר עולתו. פשש, אימאלה, 99 שנה. וישמעאל בן 13 שנה בימולו בשר עולתו. בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו. מה רש"י אומר? מה זה בעצם היום הזה? לפני שאני קורא את רש"י, בעצם היום הזה קצת קשה לי בלי משקפיים. אני כבר נהייתי סבא ג'פטו קצת, אבל אני אגיד לכם. אומר רש"י, איפה זה? אומר רש"י ככה. נטל אברהם סכין ואחז בעורתו ורצה לחתוך, שהיה מתיירא, שהיה זקן. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח ידו ואחז עמו שנאמר וחרות עמו הברית. לא, לא נאמר, אלא עמו. הקדוש ברוך הוא לא מחרות לו הברית, שהוא קראת לעצמו, מחרות עמו. זאת אומרת, כשקשה לך, זה באמת אתה כבר לא מסוגל, השם נותן לך יד. מבין? ידע לך, הקדוש ברוך הוא לא עוזב את האדם אף פעם לבד. אתה תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. אחר כך, רש"י אומר, מה זה בעצם היום הזה? מה זה צריך להביע? תדעו לכם, תמיד שבתורה כתוב בעצם היום הזה, זה בא להגיד שהיה פה מישהו שרצה להפריע ואני לא נותן לו. למשל, אצל נוח כתוב, בעצם היום הזה באו נוח ואשתו ובניו אל התיבה. מה רש"י אומר בעצם היום הזה? אמר הקדוש ברוך הוא,
מה אמרו הרשעים שבדור לנוח? וואלה, אם אתה תיכנס לטבעה, אנחנו נשבור לך את הטבעה. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? אתם יכולים להפריע לנוח להיכנס, בואו נראה, אני אקיף את הטבעה דובים בעריות, ונראה מי יתקרב, וכל מי שהם יתקרב היו אוכלים אותו. בעצם היום הזה בא נוח, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אכניס אותו בלילה, כאילו אני מפחד ממכם. אני אכניס אותו בעיצומו של יום, ונראה אם אתם יכולים לעשות משהו. עוד מקום נאמר בעצם היום הזה, כתוב, בעצם היום הזה, בא משה, שם שמשה רבנו נפטר. אמר ישראל, אמרו שאם הקדוש ברוך הוא ירצה לקחת את משה, הם לא ייתנו לו. בעצם היום הזה בואו נראה מי יכול. גם ביציאת מצרים כתוב, בעצם היום הזה יצאו צבאות השם מארץ מצרים, אמרו המצרים לא ניתן להם לצאת, אמר שבוכה הם לא, לא יוצאים כמו גנבים בלילה, בעיצומו של יום, בואו נראה אתכם מתנגדים. רבותיי, מה זה בעצם היום הזה כאן? בעצם היום הזה נלמוד אברהם, מה קרה? תשמעו מה רש"י אומר, תשמעו גבורה. אומר רש"י, בעצם היום שמלאו לאברהם 99 שנה. אז לא ראיתי את זה ברש"י, את הפירוש הזה, זה היה פירוש שראיתי אותו כנראה בדעת זקנים. הוא כותב, בעצם היום הזה שאברהם אבינו נימול, לא היה אכפת לו מה יגידו, שאנשים יגידו מה אתה נימול, לא היה אכפת לו שזה היה בדיוק אחרי, אז היה אכפת לו שזה היה בדיוק אחרי, שהוא הרג את המלאכים, אולי ישמעו שהוא חלש ויבואו להרוג אותו, הוא לא עשה חשבון לכלום. השם אומר, אני עושה. מתי? בעצם היום הזה. בעיצומו של יום. כי כשהשם אומר, אני לא שואל שאלות. רבותיי, הגדולה של אברהם אבינו זה, אני לא שואל שאלות. אם אתה אומר, אני עושה. אני מבוטל אליך. אני, כמו שאמרנו, צדיקים, זה בחינת מרכבה. מרכבה זה כמו סוסים של המרכבה, שכשהרכב, העגלון, מחליט ימינה, הסוס הולך ימינה, הסוס לא אומר לבעל הבית. למה ימינה? בוא נלך שמאלה, ראיתם פעם סוס כזה? אין דבר כזה. ימינה, ימינה. אויסה, אויסה, אורה, אז הוא הולך אחורה, מה לעשות? אני לא בא לבית. אין לו מחשבה ואין לו רצון, כי הוא מבוטל. זה היה אברהם אבינו. זה היה האדם הגדול בענקים, מהי הגדולה? הגדולה היא רבותיי, זה הבידול. זה אני כלום, מה אתה אומר אני עושה? קשה, קל. פעם אמר האדמו"ר מקוצק עליו השלום, כשאני צריך לעשות משהו, אני אף פעם לא שואל את עצמי אם זה קשה או קל, אני שואל את עצמי אם צריך או לא צריך, ואם צריך אז אני כבר יכול. אני אפילו שואל את עצמי, אני יכול לעשות, אני יכול לעשות. רגע, צריך או לא צריך? צריך אז אני יכול. וזה כולנו ככה באמת. אתה יכול לקום באמצע הלילה? שעה 3 בבוקר? אתה משוגע, אני עייף. אם חס ושלום, חלילה שלא יבוא ולא יהיה שעה אזעקה ב-3 בלילה, אתה יכול לקום? אתה לא יכול לקום, אתה עף. למה אם לא אשתך תצרח? יש כאלה לא אכפת להם. הוא יכול למות מיתת נשיקה. מה אכפת לו? תן לישון, איך לעזאזל כל הערבים? מה אתם מפריעים לי לישון? אתם משוגעים? מצידו למות ככה. אבל אשתו תצרח לו, אז הוא חייב להיכנס לממ"ד, אז הוא יקום, הוא יקום או נער, מה? יש דבר שחס ושלום פתאום בן אדם צריך ללכת באמצע הלילה, לא יודע עם אשתו, בוא נגיד דברים טובים, הוא לא חס ושלום, דברים טובים. באמצע הלילה צריך אשתו אומרת לו, שמע, יש לי צירים. דברי איתי ב-8. הלו! הילד בועט! יש פתיחה, יש זה, יש צירים, יש דלתות, צירים מפתחים, יאללה! קם כמו גדול קם, מה זה קם? עף, אם זה ילד ראשון, הוא קם לפניה. אנשים חושבים שלדה ראשונה נותנים תוך 5 דקות. ובואי כבר, מה קרה לך? בואי. היא אומרת לו, עזוב אותי. לא, לא, בואי, שלא תלדי לי פה, אני לא יודע להיעלם, בואי. הוא הולך לבית חולים, חזק עוד 24 שעות, שהוא היה משכים, יושב ככה, נראה כמו עציץ, אתה רואה אותו. אמר, ומהר, מה קרה? אבל אתה רוצה לישון, איזה לישון? יש לי בן עשיר, איך יוצא אהבה, מה קרה? כשאני צריך, אני כבר יכול. רבותיי, שימו לב, נעלמת השינה, נעלם הכל, פתאום אתה רוצה עם קפה. הוא מתרגש, הולך בסלון, הוא חושב כבר איך הוא הולך ואיך הוא זה, הוא... הלו, אחי, אתה שומע? מגיע לחוק, מזל טוב, מברוק לחוק, יש לי בן. איך, הוא לא יודע, הוא מתחיל לתכנן כבר איך הוא הולך לגלות לכולם את הסוד הגדול. אתם מבינים על מה אני מדבר? הלו, כשצריכים, יכולים. אתם יודעים איפה הבעיה שלנו?
עדיין לא הסכמנו עם עצמנו שצריכים. הבנו שאפשר גם בלי. אפשר גם בלי. מה הבעיה? אפשר להתפלל ביחיד. מה אחר כך בבוקר התפילה? יש מנחה שתיים. ערבית שלוש. אפשר בכיפור להתפלל של כל השנה שלי. נעילה. בנעילה, מענים את הכל. מה העניינים? ככה זה עובד? לא! אני רוצה לעשות את הכי טוב שהלכת לקנות אח שלי מחילה בכבודך. שהלכת לקנות אפילו שירותים לבית, חיפשת אסלה של גרועה. חיפשת את הברזים הכי יקרים, חיפשת את זה. למה בעולם הבא אתה רוצה חצי? שולחן חברך חסר, שולחן מלא, שולחנך חסר? תגיד לי אתה, אני שואל. אתה תהיה מוכן לעמוד מול המציאות הנצחית הזאת. לא הרגעית של העולם הזה, שגם תקנה היום גרועה, גרועה, זה כמה? עוד 10 שנים עוד פעם שיפוש. היום? זה המקלים זה 10 שנים. המחמירים כל שנה. אנחנו עושים רמונט בבית. מעליפים את זה, מעליפים את ההוא. תעשה או לא תעשה, הכל אותו דבר בן אדם. אתה בסוף יורד אלי קבר ולא לוקח את הכלום. אבל כן אתה לוקח את המצוות האלה, ואם השקעת בהן, אז אתה תהיה מעל החבר שלך. כל אדם נכוון לחופתו של חברו לעולם הבא. האדם הגדול בענקים, למה? הוא לא השקיע פה, הוא השקיע שם. מונבז המלך, בשם שלו גם רמוז מה הוא היה, מונבז, ממון בז. הוא היה מלך שאבותיו השאירו לו, אבותיו המלכים השאירו לו ממון רב ככל הים. והוא הלך ובזבז את כל הממון שלו לעניים ועזר, אמרו לו, הלו! אבותיך מה עשו? שמרו ואתה מבזבז. אמר להם, אבותיי גנזו למטה ואני גונז למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, אני גונז בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שאפשר לגנוב, אני גונז במקום שאף אחד לא יכול לגנוב לי. מה אתם בלבלים לי את המוח? אבותיי, אדם יבין, צריך עולם הזה. העולם הזה צריך, ההכרח לא ישובח ולא יגונה, צריך. איפה המטרה? צריך לחיות, צריך לשפץ, צריך לחיות טוב. בית דירה נעה, אישה נעה, כלים נעים, מרחיבים דעתו של אדם, צריך. איפה אני שם את האצבע? איפה המטרה? אני עובד כמו סוס כדי שיהיה לי קרמיקה חדשה בבית, עוד שיש, עוד שירותים, עוד זה, עוד קרמיקה, עוד ספה. בשביל זה אני עובד. אני לא רואה את הבית בשביל זה. הוא עובד שעות נוספות בשביל שיהיה לו קרמיקה והוא לא יראה את הקרמיקה, כי הוא לא יהיה בבית. אבל את העולם הבא זה נצח. אתה הבנת? הכל נשאר כאן. אותה, אנחנו לא מפנימים את זה בחיים, אנחנו שומעים את זה מיליון פעם, הכל נשאר כאן. וזה שם בגדר קלישה, אבל מה, לחיות את זה, בנבי? איפה ההשקעה בטוחה? כסף? נשאר. אבל אם האדם כמו אברהם אבינו, שהוא אומר למלכי צדק מלך שלם, מה הוא אומר לו? מה אומר מלך סדום לאברהם? תן לי הנפש והרכוש כך לך. מה אומר לו אברהם? הלו, אני לא לוקח ממך מיחוד והצרוך נעל. ולא תאמר אנוכי, הישרתי את אברהם. לא רוצה ממך כלום. אבל אתה הלכת למלחמה, אתה ניצחת. לא רוצה כלום. אל תגיד אני הישרתי את אברהם. כך, לא רוצה כלום. אצל אברהם אבינו זה המשחק, לא כסף. אבל הקדוש ברוך הוא מעשיר אותו, ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. הכל יש לו. לא חסר לו כלום. זה אברהם אבינו. כשהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, אבל יד ביד ולא עוזב לרגע, אין שום שיבה שבעולם שהוא לא יצליח. בעיה שלנו שאנחנו לפעמים שחרית היד. יש לנו קטע שפתאום אנחנו עוזבים. פה אני לא סומך על הקדוש ברוך הוא, כאן אני סומך עליך. הלו! אתה צריך לסמוך עליי כל הזמן. מה, יש ספק אם הקדוש ברוך הוא, תשמע, נראה לי שפה הקדוש ברוך הוא קצת חס ושלום הוא טועה. איך אומר בלעם הרשע? הוא צריך ללמד אותנו לחיות. לא איש אל ויחזר ובן אדם ויתנחם, הוא אמר ולא יעשה, דיבר ולא יקימנו. יש דבר כזה? האבות הקדושים חיו אלוקות. הוא יודע שאם השם אמר, זה בטוח. זה בטוח. ניסיון זה דבר קשה לנסות. השם הבטיח לי ואני לא רואה את זה באופן. אך שלי, אם הוא הבטיח, זה יקרה. אתה לחוץ שזה יקרה מהר. אתה מטיל ספק באמרתו של הבורא יתברך. מתי אברהם אבינו לא אחד שעושה חשבונות אחרי מי שאמר והיה עולם.
אברהם אבינו עושה את רצונו של השם ומבין שכשאני עושה את רצון השם אני מושלם. אני משלים את היצירה, כי אני שותפו של הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא ברא אותי ואני משלים את הבריאה. זה האדם. וזה האדם הגדול בענקים. ולא לחינם, חז"ל אומרים, אלה תולדות השמיים והארץ בעיבריהם. מבין? מה זה בעיבריהם? אומרת הגמרא, אל תקריא בעיבריהם, אלא באברהם. זאת אומרת, בשביל אברהם אבינו נברא העולם. אתם שומעים? כל העולם נברא בשביל אברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו הוא זה שמבין מה תכלית הבריאה. הוא זה שמבין להעביר לאחרים את תכלית הבריאה. הוא זה שמבין שהעולם הזה הוא לא מטרה. הוא זה שמבין שהעולם הזה הוא פרוזדור בפני העולם הבא. הוא זה שמבין שאמור אני לא רק לשמור לעצמי את הידיעה בהכרת הבורא, אלא אני אמור לעשות את כל הפטנטים בעולם כדי להכיר לאחרים את רצון הבורא, את תכליתו של האדם. ואני אבנה בית עם ארבעה פתחים, ואני אתן להם להיכנס, ואני אעבור מעיר לעיר. רבותיי, כמה האדם הזה יטלטל. והנה הוא אחרי ברית מילה, ועשית רצון השם, ובוא הנה, אתה בן 99. ויש לך אורחים כל יום, נו בסדר, אז זה יום שלישי למילה שלך. זה היום הכי כואב, ואתה זקן, ואתה גם ככה חלש. אז השם מוציא חמה מן הרתיקה, כדי שאורחים לא יבואו להפריע לך. אז לך לישון. אז אני צריך לשבת בפתח האוהל, הוא יושב פתח האוהל כחום היום. רבותיי, איזה חום? אין מזגן לאברהם אבינו. אין מזגן לאברהם אבינו. חום היום זה חמה מן הרתיקה. אני לא יודע כמה מעלות היה שם. זה משהו ערך מטורף. הוא יושב והוא לא מרגיש לא חם ולא קר. איפה המוח שלו מונח? אליעזר, איך אמר המדרש? צא החוצה, תחפש לי אורחים. אני לא יכול. חייב למצוא לי אורחים. מה יש לך אורחים עכשיו? דרך אתה נראה. אתה מלא תחבושות. תחרב את מילה, תזקן, חום ימין, מי מסתובב בחוץ? אין נורמלי שיסתובב, איך שהוא מסתובב זה כמו המתקן של היתושים. מה זה? מי יבוא? מי יבוא? הוא מסתובב אותו, אתה שומע, פקפה בן אדם עף. מי יבוא פה? הוא לא עוזב אותו, אומר המדרש, הוא לא עוזב אותו. לך, תביא לי אוכל. הוא יוצא חוזר מסכן אליעזר, נוטף לו מים מהאוזניים, מהאף, מהשערות. איזה חום, אין אף אחד. תעשה אותם סיבוב. הקדוש ברוך הוא רואה פה אליי, אי אפשר לצאת ממנו, זהו, בצער. מה עושים? שלח לו מלאכים, בני אדם לא יכולים ללכת בחום הזה. בן אדם ילך ינמס, אתה תשמע פיק. מה עושים? שולחים מלאכים. אתם קוראים על מה אני מדבר? לא כואב לו שחם. בוא נראה איזה חום. לא מסוגל, אני אומר לך, אני נגנב. אח שלי, אני נגנב, אני אומר לך, אני נגנב. לא חם לו, לא קר לו, לא כואב לו. תראו מה מפריע לו. הוא לא מרגיש לא את החום ולא את הכאבים, מה מפריע לו? בוא'נה, היום לא עשיתי את הייעוד שלי בעולם. לא הכנסתי אורחים ללמד אותם מי זה בורא עולם. היה פעם אחד בגדולי האדמו"רים, אני לא זוכר את שמו מי זה היה. הוא הגיע, והוא היה מתמיד עצום, לא היה לו שנייה בטלה, אין דבר כזה. הוא עומד בתחנת הרכבת, הוא בא, אתם יודעים, זה היקים האלה, שאצלם הכל לשנייה, טק, טק, טק. אז הוא הגיע לתחנת הרכבת, אמרו שהרכבת מתעכבת 5 דקות. הוא אומר למשבק, אתם יודעים מה זה משבק? משרת בקודש, יעני לשמש. בוא נתקשיב טוב. אתה חייב עכשיו לעזור לי. או שתגיד לי דבר תורה, או שתביא לי איזה יהודי שאני אעזור לו בעצה, שאני אעשה חסד, או שתלמד אותי איך מבטלים 5 דקות. לעמוד ככה 5 דקות, אני לא מבין איך עושים את זה. או שתלמד אותי איך מבטלים 5 דקות, או שתגיד לי תורה ביחד, איזה משהו נעשה, או שתביא איזה יהודי שיביא לי כפית לך, שיביא לי איזה פיתק שאני אעזור לו. אנחנו אין לו בעל ואתה לו 5 דקות. 50, 200, מה זה משנה? תשמעו מה שהולך כאן. אברהם אבינו אומר, תשמע, אני לא מבין איך מבטלים יום אחד את המצוות שלי, את הייעוד שלי בעולם. אני פה בשביל זה, אז מה אני עושה פה? סתם? מי שבאמת בן אדם בעל אופי חזק, כשהוא מגיע לעבודה ואין עבודה הוא מתעצבן. יש כאלה? אללה איזה יופי שקט היום, עזבו אותי, תן לי לשבת. יש מכאלה שבאים לעבודה, יש כאלה באים לעבוד. זה שתי סוגים של אנשים, אחד בא לעבוד, אחד בא לעבודה. בא לעבודה, בוקר טוב. היי נרחי, מה קורה? שו, שוליים, כיף, כפליים, נן, עליים, גג, גרביים, בואי בוא. בוא נעשה קפה. חכה, בוא נחץ על הכפתור. כפתורים הבאים, ארץ כפתור.
יאללה, תגיד שבע פעמים יאללה בכוח, עד שזה ירתח, הוא עומד, הוא הולך לעבוד בינתיים, או שירתח. כן, שים את הקפה, שם את הקפה, רק צריך לבחוש. יאללה בכוח, גדולת ימי נכה, יש בזה סודות, כל אחד יודע לעשות קפה עם קיימן, בלי קיימן, עם סיבובים, שש שמאלה, ארבע ימינה, יש בזה ייחודים, לא פשוט, לא כל אחד, מה קרה לך, זה קפה שלי? של בדואים, אתה באמת נראה כמו בדואים. והוא עושה את הקפה, וחכה, הוא ישים את הסוכר, הוא שם את הגרגרים לאט לאט, וזה, הוא רואה איך הם יורדים, עוד ירבו, לאט לאט, קפה טקס של חצי שעה, פטפוטים עוד, גזלן, זה אדם שגונב את שמתם של בעל הבית, אתה גנב. מי שבא לעבוד רבותיי, תראו אותו עם אמביציה, טק, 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 יום שאין עבודו לבעל הבית, אדוני, אני משתגע. מלא לעשות, תן לי משהו לעשות פה, עד שגע אותי, תן לי כלים לשטוף, לא יודע מה, תן לי לעשות משהו. אבל אתה אברהם אבינו הרגיש בעולם הזה תפל, אם אני לא עושה כלום, זה לא משנה כאב, אם לא כאב, לא עושה כלום, אני מיותר פה, תן לי לעשות משהו. זה אברהם אבינו. תן לי חסד, תן לי משהו. אז צריך לשלוח, לא מלאכי שרת. לא יומן כיסופה. אתם מבינים מה עובד כאן? כל אחד מאיתם צריך להתפעל לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. יש דבר שנקרא רצון, אדם שיש לו רצון גדול, זה אחד הדברים הכי גדולים בעולם, רצון, אומר הזוהר הקדוש, הפוך צינור ותשכח רצון, הפוך רצון ותשכח צינור, זאת אומרת, הפוך את האותיות רצון, אומר את זה לך צינור, מהו הצינור הכי גדול להוביל לאדם את השפע שלו, את ההצלחה שלו, זה הרצון שלו, שיש לי רצונות, זה הכלי שלי לקבל מהבורא יתברך את מה שאני צריך, אדם שאין לו רצונות, אני מי לדבר בכלל, זה בלוק. השאיפות של האדם, הם שמקדמות אותו למעלה. מרן הרב עובדיה יוסף, סרטו יגן לנו הכל ישראל. אותו ענק שבענקים. שמעתי עכשיו, בדרך אז אמרו שמחר זה הפטירה, הלילה, זה הפטירה של החזוני של אבא שלו. אז מחר המונים יצבעו על קברו. אנשים רבותיי ש... הם לא הכירו כלום חוץ מתורה. הם לא הכירו כלום חוץ מלימוד, חוץ מחסד, מלעזור, מ... זה העולם שלהם. הם לא ראו בעולם הזה, זה משהו שעניין אותם, קירות, רצפה, שירותים כזה, שירותים אחר. משנה, שירותים, זה העניין. חלשים יושבים, זה כל המוח שלהם. זה לא מה שדיבר. מרן הרב עובדיה, היה לו שאיפות. סיפר הרב גדעון במשה, שמשמור אותו, שהיה אצלנו בהילולה של מרן הרב עובדיה, הסודי הגננו באור יהודה, אז הוא סיפר שמצאו מחברות של הרב עובדיה שהיה בגיל 7-8, תשמעו מה שזה רבותיי, תשמעו מה שזה. הוא עשה לעצמו במחברת חותמת, ילד בגיל 8, עיגול, והוא כתב בפנים על העיגול הזה, הרב עובדיה יוסף הראשון לציון. כבר שאף להיות ראשון לציון בגיל 7, הוא שם לעצמו מטרה. והנה תלמיד שלי, השם שמו אותו אושרי, היה בבית של מרן לפני שבועיים עם הבן שלי שמואל. אז נכנסו הביתה והוא שלף איזה מחברת והוא ראה את זה וליד זה הוא צייר כביכול את הדמות של הרב בן ציון חי עוזיאל שכאילו זה, הוא מסתכל עליו והוא רוצה זה הדמות לחיקוי ילד בן 7 חותם 8 הראשון לציון יש לו שאיפות, הוא יודע מה הוא רוצה לעצמו אז הוא משקיע את כל החיים שלו יש ציון דרך אני רוצה להגיע לשם מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו נקי חפיים ובר לבב מה זה מי יעלה בהר השם? רבותיי, אם שמעתם פעם על מטפסי הרים? רבותיי, מטפסי הרים זה סוג של אנשים הכי מטורפים שיש בעולם הזה. הם עולים להרים, למעלה, לגבעים. אתם יודעים שהמון בלנד והאברסט, האברסט מגיע ל-9 קילומטר. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, הר 9 קילומטר? אם אתה עומד למטה, אתה לא רואה את הסוף שלו, כי הוא בעננים. בשביל זה גם המרגלים אמרו, הערים גדולות בצורות בשמיים. מה זה בשמיים? מעל העניין, אתה לא רואה את הסוף. אין סוף. אבל די, מי שמטפס הרים, הוא יכול להיות לבד. הוא לא מפחד מכלום, הוא מטורף. הוא עולה ועולה. מה המטרה שלו? אני רוצה להגיע לפסגה. הוא עולה. הוא יכול להיות לבד באמצע שום מקום. אין שם קליטה לפלאפון. שם השועלים לא קולטים. שם זה גיהנום שם. אתם יודעים איזה גובה? כשהוא מגיע לגובה מסוים, האוויר נהיה סמיך ולריאות לא מגיע חמצן. יש לך זריקה שאתה מזריק לעצמך שהאוויר לא יקפל לך בריאות. שתבינו על מה מדובר, אתה צריך להיות משוגע לגמרי.
סיפרתי לכם פעם היה איזה אחד שעלה, הנה, משה זוכר את הסיפור הזה, שהוא עלה למעלה, באמצע, הוא לבד, ונתקע לו, היד שלו נתקעה לו שם בתוך הסלעים, הוא שם יד בין הסלעים, והסלעים זזו וננעלה לו היד בפנים. מה עושים עכשיו? הלו! אין הלו ואין מה לו. מי תקרא? בלפון. אתם יודעים מה הוא עשה? מדרום. אתם לא רואים בעיניים, אותה הוא הוציא מסור, חתך את היד והמשיך למד ביד השנייה, השאיר את היד שם. כן מה לעשות? אבל הוא ממשיך לטפס כלפי מעלה, הוא לא ירד למטה. הוא ממשיך לטפס! בא אליי המטומטם, הלכה לך היד! מה אכפת לי מהיד? אני צריך להגיע לפסגה! אתם מבינים? זה מטורף! איזה... לא נתפס! אברהם אבינו עם יד, בלי יד, הביא לי בן, לקח לי את הבן, לא מעניין כלום. אני צריך להגיע לפסגה. אני באתי לפה למטרה ואני הולך למלא אותה עד הסוף. לא מעניין. אני זוכר ששמעתי פה במדינה שלנו, היה פעם אחד קראו לו, היה את אריאל שרון המנוח, והיה אחד קראו לו דדו. שמעתם על דדו? היה איזה רמטכ"ל כנראה, קראו לו דדו. אז שמעתי שכשהם יצאו למלחמות, היה אחד מהם, לא זוכר מי זה, הוא קיבל כדור בגרון. עכשיו, כשהוא קיבל כדור בגרון במלחמה, אז אתם יודעים, זה קיבל את זה בקנה והוא לא יכול לנשום. אז האוויר היה בורח לו. הוא שם אצבע פה, בר מינן, שם אצבע סותם, שיוכל לנשום והוא ממשיך לרדוף אחרי האויב. בואי נה, אתה מטרף, אתה הולך למות. בואי נה, עד טיפת אדמה האחרונה. לוחם עד הסוף, זה אברהם אבינו. לוחם עד הסוף. קשה, קל. זה מלחמה. זו טיבה של מלחמה. קל לדבר. אני עומד פה מלמעלה, מדבר, גבוהה גבוהה, זה יפה לדבר. במציאות זה קשה. אבל רבותיי, מי שלא נרתע מקשיים ונלחם, ויש לו רצון, הכל בסדר. יש אחד שאפילו רצון אין לו. מה עושים? יש דבר שנקרא בזוהר הקדוש רעבה דרעבין. יש לי רצון שיהיה לי רצון. אין לי רצון, אבל אני רוצה שיהיה לי רצון. יש אחד אפילו לא רוצה שיהיה לו רצון. יש מה אני צריך? מה אתך כזה? תן לו רק לשאול. עזוב. עייף מהחיים, לא בא לו כלום. הלו, באת לי פה לשליחות, למטרה, ישאלו אותך יום אחד. הלו, מה עשית? אני אמרתי פעם, שאחרי שבן אדם מת, אז המשחק שאנחנו היינו ילדים, היה שלום אדוני המלך, שלום בניי יקרים, איפה הייתם ומה עשיתם? הוא הופך להיות אמיתי. איפה היית? מה עשית? מה עשית לכם? אברהם אבינו נולד למציאות הכי נוראה בעולם. מציאות שלכאורה היה צריך להיות לו הכי פחות רצון להכיר מישהו, כי הוא חי בתוך בית של עובדי עבודה זרה. אבל הרמב״ם אומר שכיוון שנגמל איתן זה, הוא התחיל לשאול שאלות. אבא! אמא! מי ברא את העולם? מי עשה את זה? זה הפשט. מה, אתם משוגעים? מה, נדפק לכם המוח? איך פסל לברא העולם? אבא! מי עשה את האש הזאת? האש הזאת נהייתה לבד? אז הוא אומר לו, מה פתאום? את האש אנחנו הדלקנו. אמר לו, אבאלה, האש אתה לא מאמין שהיא נדלקה לבד. יש מישהו שהצית. תראה את השמש הזאת, את הכדור השענה כזה, מי הדליק אותו? יוצר הנאורות? יש מנהג עולה, לילה, בוקר, חורף, קיץ, סתיו, אביב, בואי נה, לבד, בלי תכנון. תחשבו על זה, רבותיי, תורסורטט. חורף, סתיו. בואי נה, עוד מעט סתיו, עוד מעט קיץ, עוד מעט אביב. מי אמר לך? הם קשרו לך ממשירות המטאורולוגי? לא, יש סדר בבריאה. יש סדר בבריאה. שמור את חודש האביב. התורה מצווה אותנו. אנחנו צריכים לעשות בית דין עושים, מי שלמד מסכת ראש השנה, בית דין עושים את הכל כדי שתמיד פסח חייב ליפול באביב. אין תזוזה. וזה עם ישראל. החגים שלהם נופלים תמיד בזמן. תראו את הערבים. הם לא יודעים מתי החג יהיה. הוא לא יודע. הוא אומר, נראה, מתי תבוא הדבנה. תבואי, לא תבואי, איך יהיה, מה יהיה. יום אחד, כשהתחלתי לגור בשכונה שאני גר לפני 20 שנה, אתם יודעים, בבית, אתה מקבל אותו מהקבלן, יש כל מיני תיקונים. זה היה שם איזה ערבי, אני אומר לו, אתה יכול לבוא שבוע הבא, לסדר לי כמה דברים? וואלה, לא יודע. אמרתי, למה אתה לא יודע? וואלה, אני אגיד לך את האמת, לא יודע, אולי שבוע הבא יהיה לנו חג. לא הבנתי. אמרתי, מה זה אולי יהיה שבוע הבא חג? תראה אחד אומר לך, אולי שבוע הבא פסח, נראה. מה זה, מטומטם? מה זה? אולי חנוכה שבוע הבא, אולי עוד שבועיים, נראה, נראה. נראה מה יהיה. מה זה? מה הולך כאן?
פעם אחת החג שלהם נופל בקיץ, פעם בחורף, פעם בסתיו, פעם באביב, פעם באף פעם, לא יודע מה הולך שם. אצלנו הכל מדויק. ורבותיי, העולם שלנו מדויק, יש מישהו שעשה פה סדר, יש יום, יש לילה. הכל מסודר בדיוק מופלא. אברהם עומד ושואל מי זה, וזה לא סתם שאלה של מי זה ומה זה בשביל להיות סקרן. זה שאם הוא ברא את העולם, אז יש לעולם תכלית. ואם יש לעולם תכלית, מה התכלית שלי בתוך העולם? וזה אברהם. יש כאלה חוקרים, מדען. בשביל מה הוא רוצה לדעת איך העולם עובד? תגידו לי, של מה? שיגידו לו לכיפק, יעשו לו כפיים ויתנו לו פרס ויכתבו אותו בהיסטוריה. זה היה הוא וזה היה הוא וזה... מה? אבל ראית, אבל התבוננת, אבל עקבת אחרי הבריאה, אבל ראית פילי פלאות, ראית מי ברא, הוא מי ברא אלה. הלכת וזה דבור. לקחת את הכל כדי להגיד שלד דין ולד דיין, אין דין, אין דיין, בר מינה. It is a long story. זה מה שידעת להגיד, זה סיפור ארוך, זה מיליארדים שנים, ביבלת את השכל. תסתכל על הבריאה. תסתכל על הסדר. ואם יש כאן סדר, אז מישהו סידר. ומישהו סידר, אז ודאי שיש לו מטרה, כי אף אחד לא עושה שום איזה דבר ללא מטרה. ואם אני בתוך המטרה הזאת נזר הבריאה, אז ודאי שאני עיקר העולם. ואם אני עיקר העולם, מה המטרה שלי פה? לקום, להיוולד, לפקוד, לגדול, טיטול, מורידים את הטיטול, מורידים את המוצץ, מתחילים ללכת, מתקדמים בחיים, מה המטרה? גודלים, גודלים, עולים ימי העלייה, ימי העמידה וימי הירידה, מתחילים להיות זקנים, ומתים, ועל כל מחלות ואיסורים בר מינן, וצרות, וערבים יורים טילים, ובשביל מה כל החיים האלה, שמישהו יספר לי. למה? פתחים, פחדים, בר מינן שאנשים נפגעי חרדה, יש אנשים איבדו, שמעתי היום משכנה מישהי בר מינן, איבדה את ההכרה מהפחד. מה זה? מה זה החיים האלה? מי צריך את הדבר הזה? תגידו לי, מה צריך להיוולד בכלל? נוח לו לאדם שלא נברא. הוא משנברא יפשפש במעשיו. במה יפשפש? למה יפשפש במעשיו? אז למה נבראת בכל זאת? אם נוח לו שלא נברא. אם נוח לך שלא נבראת, אז למה... אז מה, הקדוש ברוך הוא, רגע, רגע. רבותיי, אתם יודעים איזו החלטה וקביעה מפחידה הזאת? נוח לו לאדם שלא נברא, זה כביכול חס ושלום, חמיס על מה אומרים. חס ושלום, הקדוש ברוך הוא עשה משהו שהוא לא... הוא לא תקין. נוח לו שלא נברא. רגע, אז הקדוש ברוך הוא עשה לאדם משהו לא טוב? התשובה היא אחת, מי שנברא יפשפש במעשה. אח שלי, אתה כבר נבראת. אם באמת אתה לא תתבונן ולא תפשפש, אז לא נוח. אבל אם תפשפש, אז ודאי שכבר נוח. אז יפשפש במעשה וישאל את עצמו, למה נולדתי? ולמה אני מת? בשביל מה שמביא אותי לפה? יש כאן בריאה מפלאה ומסודרת, ובתוכה אני ניצר האדם. ואני השליט על כולם. הורדו בדגת הים, אני שולט על החיות, על הבהמות, על העופות. האדם הוא השליט פה. הוא שולט על כולם. הוא רוכב על פילים, הוא רוכב על גמלים, הוא רוכב על סוסים. הוא קולע אותם. מי יכול להתעסק עם האדם? לא ראיתי פיל ששולח טי. לוקח את החדק, אל תחפשו כי אין. לא ראיתי פיל ששוכב מזריק. פיל נרקומן, ראיתם? אתם יודעים למה לא? כי פיל נולד פיל וישאר פיל ויש לו את אותם תאוות ואותו רצונות מתחילה מאז שהוא נולד עד שהוא מת. אבל האדם זה הדפקט הכי גדול שיש בעולם. כל הזמן התאוות שלו הולכות וגדלות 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 והוא הולך והוא יחריב את העולם. רבותיי, כמה נשק יש בעולם הזה? אתם יודעים, תעשיות הכי גדולות בעולם זה נשק. יש בעולם, רבותיי, כמויות של נשק שאפשר לפוצץ את הכדור הזה 9 מיליון פעם, את כל הכדור הזה. פצצות מימן ופצצות אטום ופצצות כאלה ופצצות... כמה חומרי נפץ. לארצות הברית יש חומרי נפץ, נפץ שהם משתמשים בהם, לפעמים זה הם העלו חלודה במחסנים, אין להם מה לעשות, הם זורקים אותם. אתם יודעים מה זה? אין להם מה לעשות עם זה. הם הוציאו טילי תום מהוק, טילי שיוט שכבר זה פג תוקף. העולם הזה מלא, מלא ג'נל. מי צריך את כל זה? תגידו לי אתם. דאגות על עצמי, דאגות על הילדים שלי, דאגות על הנכדים שלי. ככל שאתה מתבגר שלך דאגות יותר גדולות. זה לא שזה הולך ונהיה יותר טוב, זה נהיה, זה הולך ומתרחב. וכשכחות שמתבגרים גם, אתם יודעים, הגוף שלנו מתחיל לבגוד בנו גם. פתאום אתה מרים דעת, אתה שומע, אתה שומע חריקות, אתה מתכופף בכלל, אתה שומע הגב עושה, מתפקקים כל חוליות שבשדרה כמו 18. מה? אח שלי, Welcome to the club. ברוך הבא למועדון, בית גיל הזהב שלי. מה איתך?
בדרך, לאן? לסגולה, לתחנה האחרונה. מה הייתה המטרה בכל המרברוץ המטורף הזה? רצתי, אכלתי, עבדתי, השתוללתי, הבאתי ילדים, פפפפפפ. מה עכשיו? אלונקה עם אוטו שחור, אח שלי. קבר לבן ואוטו שחור. שחור ולבן. בעולם הבא יש או שחור או לבן. מה אתה עשית? תלוי. אם עשית שחור, קיבלת שחור. עשית לבן, קיבלת לבן. מה אנחנו בוחרים? אנוכי נתן לפניך את החיים, את הטוב, את המוות ואת הרע. דור המדבר, הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר. דור המבול, מנסים באותו כוח שהוא נתן להם להילחם בו. דור הפלגה, מנסים להילחם במי שאמר בעולם. סדום ועמורה, בוחרים את מה? את הרע. אסור לעשות חסד, אסור לתת צדקה. ואם תפסנו מישהי, אנחנו נמרח אותה בדבש, שיקצו אותה לדבורים. אנשים הזויים, אנשים טורפים. אברהם אבינו סמל החסד והם סמל אי החסד. ואותו לוט שגדל בבית של אברהם, איזה בית הוא בוחר לגור? בסדום ועמורה. לא לחינם מלך זרזיר אצלו של בן מינו. גדלת אצל אברהם, זה מה שאתה בוחר? איך התהפכת? מאיפה לאיפה? בחירה קטנה של האדם. החלטה של רגע. אתה יכול להיות צדיק גדול להתהפך לרשע, יכול להיות רשע להתהפך לצדיק, אתה תחליט. חיים והטוב, המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. זו ההחלטה שלך. הרע נראה נוצץ. הרע נראה מבטיח. הרע נראה, וואו. אין דברים כאלה. והטוב נראה כזה זנוע. הטוב נראה כזה, בואי נה, אל תהיה טוב, שלא יאכלו אותך, אל תראה טוב, שלא ידרכו עליך, אל תהיה טוב, תהיה זה. אח שלי, אם אתה לא גונב, אתה לא יכול להתקדם בחיים. אתם שמכירים את הכל האמירות היפות האלה. פעם מישהו בא אומר לי, כבוד הרב, פה בשיעור. דיברתי פה בשיעור, לפני השיעור, דיברתי, לפני השיעור, בהלכות. אמר לי, כבוד הרב, אמר לי את זה בקביעה. היום אתה לא גונב, אתה לא יכול לשרוד. זה בן אדם שמאמין בשם. למה אתה חושב שתביא פרנסה? בגניבה תביא לך עוד פרנסה. הגניבה יכולה לעשות רק דבר אחד. אם תגנוב, גם מה שיש לך שבא בצדק, גם הוא אותו תאבד. כי בזה וקהילה ממונו של זה. תפוח אחד רקוב שמישהו רוצה לחסוך אותו ואומר, אלא חבל עליו. שאני קצת רקוב, שיר אותו בערימה. הוא לא רק שהוא מתרכב, הוא מרכיב את כל האחרים. אז היית מפסיד אחד ומרוויח את כולם. לקחת אחד רקוב ורכבת את כולם. כסף אחד עם ריקרון של גניבה, את כל הכסף שלך מאבד. תדעו את זה, זה פשוט. אנשים חושבים, אנשים מלווה בריבית, וואו וואו וואו. אח שלי, יש הבטחה, הבטחה. לא אמירה, לא אולי, הבטחה בתורה. כל מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטים. הבן אדם הזה מובטח לו שיהיה עני. מאבד את כל הכסף שלו. ותעקבו אחרי זה. כל מי שתראו אותו מלווה בריבית חייב להגיע ל... מבלמעלה עד למטה. בלב שזה לא מדבר על ההמשך, שבכלל מי שמלווה בריבית לא קם בתחיית אמיתי, והשם ירחם. וכספו נתן בנשך וחי לא יחיה... אין עולם כבר. לא קם בתחיית אמיתי. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, התורה זה לא איזה המלצות, זה דרך חיים ברורה. יש לקדוש ברוך הוא אומר בעל הסולם שני דרכים להביא את האדם אליו. מה הם שני הדרכים? דרך אחד נקרא שכל, ודרך אחד זה נקרא שהקדוש ברוך הוא יטביע בבריאה שמי שיעשה טעויות יקבל כפות מהמציאות שהיא תחזיר אותו לנתיב. אתה בסוף תחזור לקדוש ברוך הוא, לא יידח ממנו נידח, לא בגלגול הזה, בגלגול הבא. אנשים חושבים, עזוב, אח שלי, אתה בורח מהשם? יונה הנביא ניסה לברוח מהשם, הוא ברח? ובסוף מה? בסוף עשת מה שהשם אמר. הוא הסתבך עם טביעה בים, הוא הסתבך עם דגים, אבל בסוף עשת מה שאמר. תדע לך, אומר החפץ חיים, תדע לך, ככה מי שמנסה לברוח מהקדוש ברוך הוא. תדע לך, אתה תברח, תהיה חילוני, תעשה מה שאתה רוצה. בסופו של דבר אתה תבוא עוד גלגול, ועוד גלגול בסוף אתה תעשה מה שהשם רוצה. אין לך ברירה, לא ידח ממנו, לא ידח. השאלה כמה סלטות אתה רוצה לעשות, לבוא פעם לעולם הזה, עוד פעם לבוא, עוד פעם לבוא לבלגן הזה פה, לחיות ולמוד ולהסתבר, לצערות. או שאתה רוצה כבר בפעם הזאת לעשות את הכל יפה וישר וחלק עד הסוף. בסוף אתה תעשה את זה. אני פעם אמרתי לך, אני מה זה דומה. יש אחד שמבין דרך השכל, אחד מבין דרך הרגליים. די לחכים אביר מיזה, אני אומר לו, אדוני, די, הוא מפסיק. יש אחד, ותפשע בחור מזה, שלא יקבל לגרוף, לא מבין כבר. אני אמרתי פעם, כולם לרופא שיניים מגיעים בסוף, השאלה איך?
אחד מגיע לרופא שיניים, לבדיקה שגרתית. בדיקה. אדוני, יש ברוק, אתה יודע, יאללה, סוגרים. לא, אף פעם לא יגיע לא לטיפול שורש, ולא, בוודאי לא יגיע לקדושת כתר, ייתנו לך, לא יגיע. ודאי שהוא לא יגיע להשתלות, הוא לא בכיוון. הוא שומר על עצמו, הוא מצחצח, הוא עובד עם חוט דנטלי, הוא עושה מה שצריך, הוא הולך לבדיקה שגרתית, הכל בסדר. יש אחד, בחיים הוא מצחצח שיניים, לא הולך לרופא, יש לו חור קטן, אומר, עזוב אותך, יש לו חור גדול, אומר, עזוב אותך. אני לרופא שיניים לא הולך, זה מפחיד. הוא יגיע לרופא או לא יגיע לרופא? אם הוא היה חכם, הוא היה הולך בהתחלה. אז הכאבים גם היו פחות, וגם התשלום היה הרבה יותר זול. כמו לסתימה, כמו לאיתום קטן, 150, 250. טיפול שורש, טיפול שורש עם מבנה, טיפול שורש עם פיגומים, עם שפריץ, עם שליחטה, טיפול שורש עם זה, טיפול שורש עם כתר זירקוניה, יזריקו לך את זה עד הסוף את המחיר, יקראו לך את הצורה, חכה. וטיפול זה, וטיפול ההוא. הלו, לאן אתה הולך? אתה תסבול כאבים נוראים, הרבה יותר מהרופא. עבודה יש אנשים שמפחדים ללכת לרופא שיניים, מקבלים כאלה כאבים, הוא מוכן שהרופא גם יחתוך לו את העץ רק כשהכאבים האלה יעברו. אתה מוכן ללכת לרופא? תביא אותו עכשיו! הוא מוכן זריקה, מוכן כדור בראש, רק תבוא, לא יכול יותר. הוא מטפס על הקירות. כאבי שיניים זה משהו שבר מעיניים, אתה מרגיש את הרוח שלך, הוא אוכלים לך אותו בפנים. קקטוס ובקטוס עובדים שם. אתה שומע בתוך המוח שלך. דקטוס ובקטוס מנגן. דום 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 דום. כל המוח שלך זה. אין לך לאן לברוח. הם בפנים, הם עובדים. הם בהתחלה קדחו רק באמייל של השם. זה בקיציפוי. אחר כך כשהם חדרו את האמייל זה כבר עבודה הרבה יותר קלה. זה כבר עברת את הבטון המזוין, עכשיו זה רק שליחת. כשהם מגיעים אח שלי לעצב, אתה נהיה עצוב. זה מעציב מאוד שהם הגיעו לעצב, ואתה מרגיש שהמוח שלך זז. מגיע לרופא שיניים או לא מגיע? הרופא מגיע עם מכונית שנוסעת על 200. קח אותו! שב, הוא יושב או לא יושב? מה זה יושב? כמו דאטה לא יושב. פתח את הפה. תוציאי את השם, תוציאי אותה. לא מפחד, לא פחד לא מגלו, רק תעשה משהו, תגמור מזה. אכל לקה ושילם, גם ישב, שם ישבנו, גם בכינו, הכל ביחד, סובל, כאבים נוראים, גם מהרופא וגם מהשן. לפעמים הרופא אומר לו, אדוני, אין מה לעשות, אני לא יכול לטפל לך, יש בן דלקת, אין אפשר לגעת. קח אנטיביוטיקה, ואנטיביוטיקה לא משפיע ביום ראשון. אז הוא מטפס על הקרות ואז הובילו כדורים של סוסים, זה נירוסין. אתה יודע מה זה נירוסין? זה עד הירוסין יעבור. זה אתה לוקח, זה כדור של סוסים, רבותיי, זה כדורים, זה בר מינן. זה, יש לנו, אני, כאילו, כתוב על זה שזה יכול לעשות לך חור בקיבה, אני מתעדין. זה פחד עדין. זה כדור ש... כי הקמול לא עוזר לכאבי שיניים. אתה עושה לך הקמול, החיידקים עושים לך... אתה מסתלבן. צריך טיל פה, זה לא... בשביל מה עשית את השטויות האלה, אח שלי? היית חוסך לעצמך כל כך הרבה עוגמת נפש, בכאבים, בייסורים, בריצות. נלך לרופא טיפול שורש לא גורמים בפעם אחת. זה תלך, תבוא, תלך, תבוא. זה שלוש פעמים. והוא מכניס לך... להוציא את העצב מבפנים, ואחר כך נכניס לך ברגים לתוך הפה, עם רד שאתה עובד לך, טוב שלא עלו אותך על לפתות מעט גם כן. תגיד לי מה הולך כאן, ואתה סובל, אתה אומר לעצמך איזה מטומטם הייתי, למה לא הלכתי בהתחלה? כולם אמרו לי, אבל זה לא מוכר עכשיו. לפעמים מאבדים את השן, אני אומר לך, תשמע, השן רקובה, הלך, צריך לעקור. פתאום אתה מתחיל לאכול, אין לך שן. אתה מחייך, אתה רואה? בואי נה, אני נראה מפחיד, אני רק כמו זקן. איך תעשה השתלה, אח שלי? קודחים לך בלסת. באים עם רצ'ט, מבריגים לך ברגים. תשאר עם זה חצי שנה, נראה שהגוף קולט, הגוף לא מדוחה, כן דוחה, תחייה, תקבל תחייה, תקבל צו נבוא עוד פעם. ירקיבו לך שיניים. תגיד לי, מי צריך את הצרות האלה? תשמור על השיניים שלך, הלו! העיים יקרים, תדעו לכם, מי שיבין את מטרת העולם, הוא בכלל לא, הוא לא יהיה לו קושיות מאברהם אבינו, בואי נראה איך הוא עמד בזה. מי שמבין. שזה חיים, רבותיי, נלחם. אני סיפרתי לכם פעם, אני טבעתי בים בגיל 17. אתם יודעים איזה טביעה? אני היום אין סיכוי בעולם שאני אוכל לשחות מרוב שאני מפחד ממים. אני לא יוצא מהפחד הזה.
אני הלכתי עם חברים לים בגיל 17, יום שישי, היה דגל שחור, היינו גברים, ונכנסנו למים, בן מציל, בן מיידי מציל. נכנסנו למים. רבותיי, היה סחף כזה, אני אומר לכם, אני לא מאמין שעברו שני דקות, והייתי כבר במצב שאני לא רואה את החוף, אני רואה רק מים מכל הכיוונים. פחד אימים. רבותיי, אני שוקע בתוך המים, אתם לא מאמינים, אני שותה חצי מהים. ברך שיעקב, מגיע לקרקעית, מזנק, בורא לפשות רבות, וצולל עוד פעם. אני אומר לכם, אני, זה היה הרגעים הכי מפחידים שהיו לי בחיים. ואני צועק, הצילו, מי הצילו? מי יבוא, מי בא, מי... אתם יודעים כמה אתה נלחם? אתם לא מבינים, אני אומר לך, אני לא צוחק, מרוב שאתה רוצה לחיות, יצר החיים זה יצר ענק, אני הייתי מגיע עד לקרקעית, נותן זינוק, עולה מעל המים ונותן צעקה ויורד עוד פעם. תראו מה זה בן אדם שרוצה לחיות, בשביל זה אומרים שמישהו רוצה ללכת להציל מישהו בים והוא לא יודע להציל, אל תעשה את זה, כי סכנת נפשות, צריך לדעת להיות מציל. באו שני בחורים, להציל אותי, שניים, הייתי בן 17, הייתי מאוד חזק. וברגעים כאלה, אתה נהיה לא חזק, אתה נהיה מפלצת. אתה רוצה את זה, מה עשיתי? איך שהם הגיעו אליי, תפסתי את זה מהשערות, את זה מהשערות, חזקתי אותם פה, ואני נושם למעלה. הם במים משתוללים, אין תזוזה, אני לא עוזב אותם. תשארו שם, תנו לי לישום, משוגעים, לא נשמתי הרבה זמן. תנו לי כמה שחטות. אתם לא מאמינים, אחד דפק לי ביס ברגל וברח, השני דפק לי בוקס, ועוד פעם טבעתי. עד שבסוף הגיע איזה אחד עם גלגל ים של טרקטור, תפס אותי, נתן לי צ'פחה, הושקים אותי על הגלגל והוציא אותי החוצה. יצר החיים זה משהו שאתה מקבל פתאום כוחות של... אתה תעשה הכל כדי לחיות. רבותיי, אם אדם היה מבין מה זה, שזה החיים, כי הם חיינו ואורך ימינו, אברהם אבינו הבין, בואי נה, זה החיים. אדם שרוצה לנשום, הוא יעשה הכל כדי לקבל אוויר. מספרים שבשואה באו מזה, וזה אני מסיים, בשואה היו תאי גז, נימח שמה ביבד זכר של שולי ישראל, נימח שמה שחקוץ בחיים בפיר. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריית אונו, ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריטה, ימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה סטוקה 70 בישיבת עץ חיים, ימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט, carvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.